לא, זה לא היה ככה. אז איך זה היה? וואו. מסקרן מה אנחנו הולכים לטעום? הנה מרוקאים. אנחנו מתחתנים. זה למה אני אוהבת חתונות. אני באה אלייך! שלום! מה נשמע? שלום! זה ליוטיוב? כן! שלום, בני כמה אתם? אני 10, 11. אני 6 וחצי. וואו! שלום! יאה, כמה שהתגעגעתי. וואי, גם אני יורד. האמת שגם אני התגעגעתי, חיכיתי לך. מירי הכינה לנו אוכל, יש כאן פסטה ושניצלים וסלט, איזה פינוקים. אתם רואים אותי? כן. די, איזה חמודים. נראה לי באת, עלה לי הלך זם. מה אמרת לאמא עכשיו? היא סתם הצביעה לכם שהיא לא מכירה אתכם וזה, שלא עשיתם להם כלום. מירי ורחלי, בין הזוגות ששמו לנו פרסה, וזה מצחיק, כי הן לא באמת, כאילו, הן לא הכירו אותנו. והיום, החברים הכי טובים שלנו, שלי ושל אלרום, אלרום גם היה צריך להגיע, בסוף הוא לא הגיע, הוא לא יכל. הוא ישלם על זה. אם היה משהו אחד במרוץ הזה, שכן הייתי משנה, זה לשים את מיכל. טוב, אבל גם מי שלא יודע, לא הכרנו את מיכל, לא היה בינינו שום אינטראקציה. שום אינטראקציה, שום תקשורת, היה אסור לנו לדבר בין המתמודדים. נכון. זה חלק מהפורמט של ההפקה, אז באמת חיבדנו, נכון. לא דיברנו. גם כל הזמן אמרתי לה, זה רק משחק. נכון. כי באמת, אני לא נעלבתי, היא באה והתנצלה בפניי, ואמרתי לה, אני לא נעלבת, הכל בסדר. עוד שמה אמרתי לך סליחה, נכון? נכון, אמרת לי עוד אז. ביום, יום המחרת, כן, ראיתי אותך בפרוסדור, ואמרתי לך סליחה. נכון, ואמרתי לך שכאילו, את לא צריכה, כן. בואי, גם אנחנו הצפנו לזוג אחר, את מבינה? כן. כל יום שיחת טלפון ממירי, אתה יודע את זה? אבל היום באת לישון פה. כן, היום אני ישנה אצלה. ומחר את עושה מילואים. נכון. אז פייטרית אמיתית. אם לא במשחק, בחיים, נשמה, זה החיים. תודה. לא משחק, ריאליטי וזה. בואי, בכבוד. זה מצחיק, כי כשהגענו לארץ, אז מירי כזה אומרת לי, מה? הילדים שלי צופים שלך? אני לא ידעתי מי את. לא, זה לא היה ככה. אז איך זה היה? שאלתי אותך מה את עושה בחיים, ואמרתי שאת יוטיוברית, נכון. ואז שאלתי אותך מה זה, ואז אמרת לי שזה, כאילו, את עוסקת בזה. אמא, זה למה עם צבע אדום של היוטיוב? כן, בא את זה אתמול. כן, ואז אמרתי לך מה, כאילו, איך אפשר לעבוד בעבודה כזאת וזה. ואז שחזרתי לארץ, הבנתי בעצם שהילדים שלי בכלל צופים בך. כן, בדיוק. והייתי בהלם, אז התקשרתי אלייך להגיד לך, וואי, מיכל, את לא מאמינה, אבל הילדים שלי צופים בך, והייתי בכלל במרוץ. עכשיו כל הילדים בכיתה שלי אמרו שלום פורסם, הנה. רק כשהגעתי לארץ הבנתי איך כל הקהל הצעיר באמת מאוד אוהב אותך. וואי וואי. כל הכבוד לך. בזכותך אני יודעת מה זה יוטיוברית. מה, אני זקנה מדי? לא. אוקיי. בכמה שנים את גדולה ממני, יפה. לא, שלא ידעתי מה זה יוטיוברית. את גדולה ממני רק בעשר שנים. כן, אבל שלא ידעתי מה זה יוטיוברית, אז אני שואלת, אני זקנה. יכול להיות חתיך. וואי, חתיך. אני אמרתי שאני רגילה במרוץ למיליון לרון שחר, ואז שהבנתי שהוא לא נמצא, אז קצת התבאסתי. לא, אני גם אוהבת את רון שחר. אבל לא, לא, יהודה לא נופל ממנו, בואי, כל הכבוד לו. ורמון. הוא מקסים, והוא מדבר בגובה העיניים. ספיידרמן! וואי, זה מגניב אתה! תראו את זה מגניבה, מיכל הסנובית! מיכל הסנובית! תזכרו את השם! אני עם ספיידרמן. נו מה? שאלי הצטלם. רק ליד אימא גישתי. את ההפקה להרים. לא, את יודעת מה היה. מהממת, שלחי. נכון, מהמם. איזו תמונה יפה. רוקדים עם כוכבים, יאללה, תראו לנו. ריקוד הצ'ה צ'ה צ'ה. רחלי ובעלה לעתיד, בקרוב החתונה. הם מתאמנים עכשיו לריקוד חתונה שלהם, שיהיה ממש עוד איזה חודש. ותרים אותה! אומייגאד, הוא באמת מרים אותה. יואו! תראו מה אמא ואבא עושים. תודה רבה, נחיאות כפיים! כולנו יושבים סביב השולחן. הם הזמינו מלא אוכל, מלא סושי, ימי ימי. אין, הכי
סושי. וואי וואי וואי, איזה פינקים. אני דירקתי ראשון סושי, אז הם ידעו שאני אוהבת. יאללה, בתיאבון. תודה רבה, חברים. אתם מוקבן ביחד איתי? לחיים. בלי, יש לי דודה. לבוס. מה אני רוצה נס? אנחנו עושים עכשיו הקרנה של המרוצים כולם. הופה, תראו מי על המסע. אז הלכת לי לצד לראות מה יש. הן מגיבות לעצמן. כמה פינוקים הם שמו. The next day. השעה עכשיו עוד מעט 8:30 בבוקר. אני ישנתי אצל מירי, והמשפחה שלה מדהימה ברמות, וגם המשפחה של רחלי. באמת היה לי כל כך כיף עם המשפחות שלהן. תראו איזה חתול חמוד. איך הוא אוכל לו. ועכשיו אני בדרך להשתלמות במילואים. יש לי יומיים של מילואים קצרים, על אזרחי לשם שינוי, לא על מדים. כי מלמדים אותנו כל מיני דברים במילואים האלה, וזה הולך להיות בבית מלון. וואלה, שווה. אני אקח אתכם ביחד איתי, מה שאני אוכל אני אצלם, ומה שלא, לא. הופה לך, הנה הגעתי בזמן. תראו איזה יפה, בוא נה. בקיצור, אני ממש מתרגשת לראות ככה את כל החברים שעושים איתי מילואים. כי וואלה, הפעם האחרונה שראיתי אותם היה כשעשינו מילואים באשקלון ובעוטף, במלחמה מן הסתם. שזה היה לא מזמן, אבל עדיין זה מרגיש כאילו עבר מלא זמן. סיימתי את המילואים בסוף פברואר. הביאו לנו מפה, יש לנו משימה של ניווטים. ועכשיו צריך להגיע. ממש מזכיר את הצבא. או אולי את המרוץ. אנחנו בירושלים, מנווטים כאן. סיימנו את הניווטים, ועכשיו אנחנו בדרך לחדר אוכל. וואי, איזה אוכל שווה, מלא, יום. הופה לילי, וואי, הכל כבר נגמר, הגעתי כשהתחסל. יש פה קינוחים, בשביל זה באתי. פינקתי את עצמי. אנחנו נכנסות לחדר שלנו במלון. הופה, הופה, בוא נראה מה יש לנו פה. וואו, אימאלה, מה זה הטוש עולם הזה? זה מילואים? תסבירי לי בבקשה מה קורה פה. כמה בנות אנחנו? 3? וואי, איזה נוף. ג'רוזלם. שירותים, שלום לקיור, יש לנו כאן שמפו מרכך, סתם הבאתי מהבית. והלואו למראה. יש כאן עוד מראה. ויש כאן עוד אחת, כמה, פה מה זה, טלפון? לא הבנתי. מה, למה יש טלפון בשירותים? פיפי. ממש, פתאום כזה אני באמצע שירותים, חייבת אהוב להתקשר למישהו. יש כאן מקלחוש, איזה מרנין, אפשר לעשות גם אמבטיה, זה פחות הקטע שלי, מגבות. אוקיי, יש הכל, יש גם ארון, וואי, קבלי, תראי, יש פה ארון, גרל, וואו, זה ממש חדר בפני עצמו. מגניב, כספת, מני. יש כאן גם ארון קטן יותר, יש כאן מקרר, קבלי. בואנה, תקשיבו, המילואים האלה טש. מה זה, בקלאווה? שוקולד? זה הופך למשפחה לכל דבר. אנחנו סיימנו את היום, היה לנו מלא שיעורים והרצאות, ועכשיו הגענו למחנה יהודה, לשוק. בקיצור, הביאו אותנו לסיור טעימות בשוק. מסקרן מה אנחנו הולכים לטעום. הנה הטעימה הראשונה. פלאפל, it's in Israel. פלאפל. טעים. הופה, וואו. זה בלי חלב, בלי חלב. יש לנו כאן בורקס עם ביצה, ישראלי מאוד. טעים, נחמד. Light in every word, the holy, for the broken, hallelujah.
וואי, זה כך חמש טעים. The next day. הופה. למסעדה. אנחנו ביום שאחרי. אני לא ידעתי מה זה השתלמות עד שראיתי שיש לי השתלמות במילואים. זה כזה ימים שבעצם מלמדים אותנו דברים לקראת המילואים שהולך להיות לנו בקרוב. הולך להיות לנו חודש וחצי של מילואים, כמו שאמרתי לכם. הגעתי. בוא נראה מה יש לאכול. יש כאן מלא בורקסים. וואי וואי וואי. קורסונים. מלא קינוחים. קורנפלקס. שווה, כמה גבינות. אוי, זה מעולה. וואי, נדיר. לקחתי ארוחת בוקר, ויאלו, שאני רעבה. עכשיו אנחנו עושים טיול פלוגתי. איפה? בסטף. בסטף. ונלמד קצת היסטוריה, כמו שצריך, למה לא? אנחנו עכשיו באזור של הסטף, של הרי ירושלים. איזה יפה זה. כרגע זה מרגיש כמו טיול שנתי, כאילו חזרנו לכיתה ו' בקטע טוב. וואלה, התגעגעתי לגיל 12. וזה לא היה מזמן, אחותי, בואי. נכון, איזה מחמאות. אצלך 50 שנה, אצלי לפני שנה. סתם לא. הלוואי. אבל וואלה, אחלה מזג אוויר, אנחנו רק מזיעים בכל מקום. Step 1, wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 אוקיי, אז חזרתי הביתה ממילואים, האמת שהיה לי ממש כיף, בקרוב יהיה לי שוב להרבה יותר זמן, ואגב, הם הביאו לנו מתנה סופר חמודה, זאת בעצם צידנית, ווואלה היא נראית מה זה איכותית, ויש עליה כאן את הסמל של הגדוד שלי, בואו אני אראה לכם מה יש בפנים, יש כאן החטיפים, במבה, וביסלי, איך אני אוהבת להרבב אותם ביחד, ומנטוס, צ'יפ, רגלו, סלים דליס, ואפילו מסטיקים, וואו. ואוראו. והם הביאו לנו גם מחברת. מחברת שורות. Thank you, צהל. 2,000 years later. אנחנו כמה ימים אחרי. בטח אתם מזהים איפה אני נמצאת, או אתם רואים ברקע אצל מי אני. הלו. אל רומי. בואו לאכול איתי. בקרוב. תוכנית הריאליטי החדשה שאלום הולך להשתתף בה. אמן. אנחנו עושים לזה מניפסט. מה אתה מכין? יש לי פה שניצל בצורת ארץ ישראל. אומייגאד, נכון, ימי. אנחנו עושים שניצל בתנור, הסיבה היא כי אני לא רוצה צרבת. זאת מאיה, השותפה שלי לדירה. היוש. אז הן אוהבות עם סומסום, ואני לא אוהב שניצל עם סומסום, לדעתי זה טעות. מי לא אוהב שניצל עם סומסום? תגיד לי למטה. סומסום. תגיד פיצה שהקשה, יש עליו סומסום? וואו, זה מושלם. אני גם עושה פיצות שתדעי. נו, אז תכין לנו. איפה אתה? איפה אני? מכין לי טופו כל היום. אני אראה לכם את האורז, מה זה? זה לא אורז פרסי, אבל... לא, המתכון הוא לא פרסי. וואו, איזה יפה. בתור פרסי. פרסייה זה לא פרסי. אבל האורז, יש שם אורז בסמטי, אודי זה, אז זה אורז פרסי. הבנתי. יש לי גם חלום מוזר לפתוח מסעדת אורז. שיהיה כזה מלא סוגי אורז. קצת מוזר. כן. אתה צריך להיות אשף באורז. אני מאמין באורז שלי פשוט. זמן לארוחת צהריים, בוא נטעם את זה בתיאבונוש. אני לקחתי בלי הסומסום כי איכס על סומסום. מבוטל. נו, איך יצא? סתם. וואו, וואי, יותר טעים משלי. בתנור. שלי יותר טעים. חמודה. סתם לא זה טעים. אם רק הייתם מתגן אותו. אנחנו מצלמים עכשיו סרטון לערוץ הראשי. שאלות תשובות על המרוץ. Let's go, אנחנו עונים לכם. ותוך כדי אוכלים גם אבטיח אדום. אני חשבתי על זה. ייי, גאון. מוקבנג, אבטיח אדום. ושנינו אדומים, כמובן. ואני אשים לכם קישור בתיבת מידע. השעה עכשיו 20:00, ואנחנו עכשיו נוסעים ביחד עם זוג סופר מיוחד, שאנחנו סופר אוהבים. כמה סופר. אנחנו במרוץ עכשיו, רונית נוהגת. הפעם רונית נוהגת.
הגה. ושחר מנווט. הפעם יש לנו נהג. לא צריך לנווט, לא צריך לנהוג. והזמינו אותנו זוג גם שאנחנו מאוד אוהבים, ענבר ואבישי. תהיה הקרנה עם כל הזוגות, ככה כולם מוזמנו, אז יהיה פן פן כזה. הפעם כולם מוזמנו. כן. בואו נגיד רק פעם אחת לא הוזמנו. אופס, התה נשפך. אבל... והם אמרו שזה יהיה בסגנון מרוקו, בגלל שעכשיו הם כאילו במרוקו. הנה, הגענו ליד. איך הם השקיעו בשלט? הם עושים כאן חינה מרוקאית, וואו. מה, נלבש את התלבושות, איזה מגניב. וואו. חברים, היא הרימה כאן הפקה. לא מבייש. חינה מרוקאית. אנחנו מתחתים. תרתי משמע, תראו את הלוק. מה זה? אימאלה. בונה, תקשיבו. הנה, עוד מעט נשב, נראה את הפרק. קבלו איזה סט הרימו כאן, איזה השקעה. שלום! יש פה את המקצוענים שישר פותחים מצלמה וישר יודעים את העבודה. הבנות של אבישי פה, שהן צופות שלי. מתי גיליתן שאבא שלכן היה איתי במרוץ? מתי שם? אמר ימים אחרי שהוא חזר. כמה ימים אחרי שחזר? אמרתי למה? אומייגאד, אימא לכמה אוכל, וואי וואי וואי. מה לבחור? אימא למה בא לי? כמובן מתוקים, אימא ל... קבלו את המלכה שלי, איך היא ככה שוכבת על הכיסא המלכות שלה, ואיך פינקתי? איי, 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 יאללה לרקוד ננענע! אנחנו היחידים שרוקדים קרני. חבר'ה, אני נקלעתי לסיטואציה. הגעתם לחינה שלנו. איפה יהודה לוי? לא הבנתי. יאללה, חבר'ה! אני מרגישה כאילו אני במימונה. חיים? איזה חיים, אלה! על התמונה קבוצתית. אנחנו עומדים ליטרלי על כיסא כדי שיראו אותנו. Eventually. ואנחנו יומיים אחרי, ואני כאן עם מיוש, שמלא זמן לא ראיתי אותך. כמה זמן? לא. מהחתונה לא פגשת? לא. זה נטו, כי כל אחת בחיים שלה עדיין מדברות, חופרות במוח. יש לנו כאן קפה קר. את יודעת איך אני אומרת? איך את אומרת? ליום מאושר. כי זה חרוז. רוצה לעשות לנו כאן... חרוז זה תפוז. את יודעת, זה עוגת תפוז? הנה, יפה. עוגת תפוזים. וואו. פתאום זה לא מספק מבפנים. מה קורה בפנים? כלום. מקסים, יאללה. למה כזה, משהו כזה? כן, נוזל כזה. משהו. מקשקשת בזנה. לוס אוהבת ולוגים. לוס ולוגרית. פתאום היא שקטה, ברגע שהדלקתי מצלמה, זהו, לא נובחת יותר. נראה לי היא אוהבת מצלמות פתאום. פעם היא לא אהבה, את זוכרת שהיא הייתה נובחת? יום, מלקקת את התינניינה, לוס, לא יפה. זה לא חינוכי, תפסיקי. את זוכרת בוולוגים הראשונים שהיא הייתה ממש קטנה? בא לי לראות בלוגים שלה שהייתה קטנה. כן, היא הייתה ליטרלי גור, עכשיו היא... עכשיו היא ענקית, היא ענקית, לא לתת לי נשיקה אחרי הטוסיק. איזה נוף מושלם. הגענו לנמל בתל אביב, וופה, מזאת. היום אני עושה סוג של איחוד. שוב פוגשת עוד חברה שמלא זמן לא פגשתי אותך, מתי? בחתונה של שרון בדיוק אמרנו, וואו. נראה לי את הפעם האחרונה שנפגשנו. כמה זמן עבר מאז? חודשיים, שלושה, מה שהגזמתי. יש לנו בערב יום הולדת לשירז, וגם שירז מלא זמן לא ראיתי. אני גם. אני חושבת גם מהחתונה לא ראיתי אותה. נכון! בחתונה זה היה מפגש של כולם. כן, והאיחוד. כל היוטיוברים. זה למה אני אוהבת חתונות. ככה רואים, מי שלא ראית שנה, היי, מה נשמע? כאילו, מדברת איתך כל יום, אבל לא פוגשת אותך כל יום. בואי, היא גרה בדרום, אני בצפון. עולם אחר. תורכות ליום הולדת. וואו! מי זאת עם הקנון G7X?